שלום לכם, איזה כיף שיש קהל שבוי. טוב, לי אמרו שאני צריך להרצות 8 דקות, ואני שמח שמנחה המושב ירצה 13. מה זה בשבילנו? והוא מירושלים עשה את זה 12 ו-15 שניות. אני סופר. איך? טוב, אני אדריכל ממקצועי וחשוב לי לציין את הדבר הזה, אני לא רואה כלום, ממש כלום. דפדף אבל, דפדף. טוב, העיר חריש, מי שלא ראה על כביש 6, מוקפת לה, בשנייה הזאת בונים יותר מאשר 7,000 יחידות דיור. תתקדם, תתקדם. בבנייה, והעיר הזאת מוקפת ביער, סביר להניח, אני נמצא בתפקיד שלי שנה וחצי, סביר להניח שהדבר הזה היה גם יער לפני כן, נתקדם עוד קצת. זה כביש 6, אתם רואים את הדרך הסמולה וזה נתיב הגז שעובר שם, בואי, הרחש הזה מוצא חן בעיניי. נמשיך הלאה. אתם, פה למשל הייתה פעם מחצבה של איטונג ושיקמו אותה בזמן שהקימו את כביש 6, עשו עבודה נפלאה, ונמשיך הלאה. רצינו ים, לא יצא לנו, ונמשיך הלאה, הלאה. קצב, קצב, צבי זה קצב, עד שאני לא לך עצור. אנחנו התמזל מזלי ויצא ותכנון שהוא פנטסטי ברשותה של אדריכלית, לא, די, אל תגזים. אדריכלית, זה קפץ, השתבש את הסדר פה, לא נורא. זהו, אני מבקש. אתה יודע מה, אני לא שולט על, תביא את הרחבה. מעולם לא חשבתי שאני ארצה את הכנס של מגמה ירוקה. העיר, מה שאנחנו רואים, כתוב שכונה צפונית ופרסה, היום כזה אבני דרך והחורש, כל הרחובות, מי שחושב שזה עיר חרדית, כבר לא כך, כל הרחובות של השכונות האלה הן מהטבע, השכונת המגף שינתה את שמה לשכונת הפרחים והרחובות נושאים שמות של פרחים, נתקדם קצת, נכון להיום זה 4,400 דונם, יש ועדת גבולות שתרחיב את העיר, תכפיל את מידותיה, מ-12, 13 אלף, 13 אלף יחידות דיור, לעוד שכפול מזה. הייתה החלטת ממשלה שאמרה, בוא נשקיע בעיר 1.2 מיליארד שקל בחמש שנים הקרובות. נמשיך הלאה. זהו, אתה רואה איך להשתבש? יפה. יש שפת רחוב אדירה לעיר, באמת משהו שלא קיים. אתם מוזמנים לראות, בינתיים אנחנו עושים את זה באספלט, באיזשהו שלב. ככה זה בסדר? ככה. עוד אחד, אנחנו מטפחים, עשינו אתר דוגמאות, דבר שלא קיים, איך אנחנו נלמד לעשות דברים טובים, אם לא נעשה מודל אחד לאחד. אבל זה החלק של הרקע, בוא נתקדם עוד קצת. ולא ישימו אף ספסל, אף פח, אף עמוד תאורה. אף אבן, אף אבן שפה, יש אבן שפה, נקראת אבן חריש, תלמדו אותה. בלי שהדבר הזה יהיה לדוגמה בשטח, ונלמד איך אנחנו עושים את זה, וטוב. הלאה. זה ככה הרעיון של הסדרה המרכזית שנקראת סדרות דרך ארץ, מזל שהוספנו שטרסה באמצע. נמשיך הלאה. וכל זה מבואה לעניין הזה של אנחנו מלווים את התכנון באמצעות משרד הבינוי מתכנת. אבל אנחנו עושים את זה, אנחנו, אני, כרשות מקומית מעורב בתכנון עד קצה קצהו. ותמשיך בבקשה. והגענו. מה זה יער מאכל? אני משתבש לי הסתר לחלוטין. כן. מה זה ריאה מאכל? יום אחד. באו פגישה, דבי לרר,
מעוז וג'ולי, ולימדו אותי מה זה היה המאכל. באיזשהו שלב, בגלל שיבוש בסדר, אמורה להיות שקופית, שיש סיכום בין, שאני הוצאתי בין שלוש שורות. למדתי טוב, מיישמים, הלאה, ממשיכים. נורא קל. חברים, נורא קל. הלאה, הנה. הנה הסיכום, סליחה, טעיתי, ארבע שורות, והשתכנעתי בקלות. אני ממש משתכנע. וראיתי שדבר שזה לא, אין פה שום דבר שצריך לחשבת ולחשוב איך עושים את הדברים, לקחת את האנשים הנכונים, את המומחים, וככה יצא הסיכום. ככה זה התחיל, מה התאריך בבקשה? רואים למעלה, רואה? מה כתוב למעלה? כן, אני צריך לעשות זה עוד שבוע. וככה אנחנו, מפה התחלנו, דף הבא, וככה זה הרשימה שקיבלתי ממעוז ודבי וג'ולי, שאין כמותם, סליחה, עכשיו מותר שיהיו מחיאות כפיים. וכל מי שאני יודע, אז אני יודע מהם, ג'ולי מדריכה אותי, מנחה אותי, דבי מרביצה לי מדי פעם, ואלה ההוראות שיוצאנו לחמשת האדריכלים, חמישה משרדי אדריכלים, שאחד, שניים נמצאים פה, ראיתי אותם, אדריכלי נוף, וקיבלו את ההוראות האלה, עוד אחד, ואני לא מבין כלום מתוך הקרקש הצהוב והיבנות הלבן והמרוות יהודה, מרווה אישית בחצר, וקרסי וכל השאר, לא מבין כלום. אין לי ברירה אלא לסמוך על היועצים הטובים שיש לנו. אשתי ואני יוצאים בעונה לקטוף תאנים ולעשות מזה ריבה אחר כך. ואני, המשימה שקבעתי לעצמי זה להפוך את העיר, ואיך דבי הזכירה לי דבר שאני אמרתי ושכחתי, איפה דבי, אני לא רואה אותה, אבל לא חשוב, היא אמרה לי שאני אמרתי שפעם, המשימה שלי, שפעם בשבוע כל איש וכל אישה, כל חרד וכל חרדה, כל ילד וכל ילדה, יצאו לאחו ויהפכו להיות לקטים. איך אנחנו עושים את הדבר הזה? קודם כל לא לצאת עם הקופסאות, אוכל, ללכת וללקט, ללכת ולטייל, איך אני גורם לך שאנחנו עושים טיילות, שבילי אופניים, מתקני משחק של טבע, להוציא את האנשים לשקופית הראשונה שהראיתי לכם שחריש נמצא בתוך אחו אחד גדול, איך אנחנו עושים את הדבר הזה. וקבענו, ראש העיר, לקראת ההרצאה חיפשתי כל מיני דוקומנטים, ראש העיר הוציא הודעה לעיתונות בדבר הזה, והאג'נדה הזאת כמובן, כמובן, הושרשה, הושרשה בכל הרמות, ואנחנו, כל תכנון שלנו, בשום שכל, חברים, בשום שכל. דדי גררה אותי, אגב, לכרמיאל, לראות את מה שנעשה שם, עם עניין של הגיזום, ואמר מי שאמר שההחלטה היא לא יכולה להיות, הנה, מהנדסר יש לו את ה... זה שלו, אבל מאוד חשוב שזה יחלחל למטה עד הסוף, כי אם בסופו של יום, מנהל הקו הגינון, או המגזן, לא יפעל בתוך הדבר הזה, אז אנחנו סתם יפים בתיאוריות ובתוכניות. כל תוכנית יש לי בשלב הראשון. יש לנו, אנחנו מתכננים 58 פארקים, ג'ולי, בשטח של כ-700 דונם, בשלב הראשון. כמות אדירה, האדריכלים יודעים את האג'נדה, לא בכל פארק קטן, בכל גינה קטנה, בכל גינה כיס, ניתן לעשות יער מאכל. אבל פה זה בית ספר הראשון שפתחנו אותו. כבר דחפנו בט"ו בשבט עצים. אני לא יודע מה סוג העצים באמת, שאני לא מבין בדברים האלה. אבל אני מתווה את המדיניות שכך זה יהיה. נמשיך? הדבר הזה הוצג. איך אני ג'ולי? הדבר הזה הוצג בוועדה מיוחדת לתכנון בנייה, הוקמה ועדה מיוחדת כדי לקדם את העיר, זה הדבר היחידי בארץ. זה החלום הרטוב של מהנדסי עיר, שאין ועדה מחוזית.
יש ועדה מקומית ומחוזית גם יחד, והייתה הרצאה גדולה של ג'ולי, שלי, של אלון, אלון הרמוני, הוא פה, בכלל אלון הרמוני, והצגנו את הפרויקטים האלה, ואנחנו מאוד משוויצים. גם בפארק שאלון מתכנן 103 דונם, שזה הולך להיות עם... יש לי תוכניות, הלאה. הנה. איזה... גם בפארק הזה, הנה, הסבתי את צבכם, יש אזור מסוים, שהוא יהיה אזור ליער מאכל. אנחנו בפארק הזה השתדלנו מאוד בשיא הרום שלו, לא לגוע, רק לתת לאנשים לעבור. פארק מעשיות, לכל השאר. אין לי כוונה עכשיו לפתח את את ההסבר לתוכנית הזאת, אבל אנחנו נמשיך הלאה. גם זה פארק המשך שגם אני לא מתכנן, והחץ הכחול מפנה לגינות לתושב. אני הייתי אדריכל העיר ראשון, 2006, והקמנו אז את הפרויקט המדהים שנקרא גינה לתושב 100 מטרים, שהיו בקומה ג' בבית המגורים שם, יכול לעבוד ולאבד את האדמה שלו וליצור משק אוטרקי, מחליפים שם, תן לי חסה ככה עגבניות. זה ימי שישי להגיע לשם, זה חוויה. מזמן לא הייתי שם. והבעיה עם הרעיונות הטובים האלה, שהם לא שלי. פה זה חלוקה של אלון, אם אני לא טועה, זה 50 מטר מרובע, כל אחד, כי קצת דחפנו את הגינה לתושב, אבל כל הרצון הזה שהאנשים יגיעו לשם, מכל מיני סיבות יגיעו לאחו. נקסט. גם בפארקים, טוב, זה רק כדוגמה, לקחת את הפארקים האינטנסיביים שאנחנו עושים בטובת העיר, מתקני משחק והכל, ומפה זה יורד לפארק ההיקפי. זה אנחנו עובדים, אני יכול להגיד אנחנו, אבל אנחנו עובדים מאוד קשה כדי שהפארקים האלה ייצאו מדהימים וטובים ומדויקים, ושהביצוע שלהם יהיה טוב. אבל מאוד חשוב לשמור על האחו, אנחנו עושים מאמצים, ראיתם את העץ שזז, לשמור, צריך לפתח את העיר, את המדינה, ויש מפעל להעתקת עצים אדיר בעיר. ג'ולי, ישיבת עבודה קצרה, איפה ששמנו את שני האלונים שאחר כך אמרו שזה חרובים, אז אתמול קיבלתי מידע שאחד חרוב ואחד אלון. לא מבין? בואי נבדוק את זה אחר כך. אמרו לי לפי צורת העלים, מה את אומרת? הלאה. העלים דומים, זה נכון. נמשיך הלאה. יש עוד דבר אחד, אפרופו רעיונות נהדרים. אנחנו בכל גינה שמים כלוב של עץ כמו 2 מטר על 2 מטר, בגובה כזה, לגזם בתוך הפארק עצמו. זאת אומרת, גם התושבים יכולים, אנחנו עדיין, הלוואי יהיה גזם בשנים הקרובות, אבל כשיגיע, אז עדיף, אנשים גוזמים, זה נורמלי, זה בסדר, גם את הפארק צריך לגזום מפה ושם, ואנחנו מציבים את זה בכל פארק, בגודל, בסדר גודל כזה, זה שני כלובים כאלה. עוד פעם, רעיון אדיר. שיט. פה עוד דבר, יש עוד משרד אדריכלים שנראיתי פה את הנציגים שלהם, אבל אני כבר... אני התרחבבתי מכל הדברים האלה. יש פארק שהוא כזה עם טרסות ופרש גובה וצמוד להסדרה המרכזית, והדריכלים עשו פסים, אמרו טרסות, בואו אמרתי גפן. יש לי שני גפנים בחצר, אשתי ואני קמים ב-4 בבוקר אחרי סוכות, בוצרים, אני הלכתי לזה עובד שלי שהיה ברחובות, רוסי כזה, ואנחנו... איזה? תעזור לי. איך? לא, שלוקחים את הגפנים ושמים בתוך הדבר הזה לשחות. הייתי חוזר אחרי 3 חודשים והיינו מתחלקים בתוצרת חצי בחצי. משני גפנים קיבלתי, אני קיבלתי 18 בקבוקים. 18 בקבוקים.
ככה סוף סוף אני ואשתי מדברים קצת. אז פה אנחנו עושים דפנים, הדבר הזה, זה הולך להיות דבר פנטסטי, אני מתרגש. נקסט. תודה.